מי שדבוק בחסד, תדעו לכם, הוא דבוק בבורא. חסד חפצתי ולא זבח. גדול החסד יותר מן הקורבנות. עד שכדי כך שחזן אומרים שרבי יוחנן, זה היה שם רבי יהושע ורבי עקיבא, כמדומני, היו הולכים בדרך ליד בית המקדש, והוא היה נהנח, איי, בית המקדש, אז אמר לו, מה אתה נהנח? נכון שבית המקדש שלך. אבל הקדוש ברוך הוא השאיר לנו משהו יותר גדול מהקורבנות. אמר לו, מה זה? אמר לו, זה החסד, שנאמר חסד חפצתי ולא זבח. חסד, זבח זה אתה מביא קורבן לשם. חסד זה גם סוג של זבח אבל הרבה יותר גדול, אתה מקריב מעצמך, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אתה מסוגל להוציא, להתחלק עם מה שיש לך עם מישהו אחר. וואו, זה כוח אדיר, זה באמת משהו אצילי שאדם מסוגל, אתם יודעים, אחד ההנאות הכי גדולות בעולם שיכולות להימצא זה אדם שעזר למישהו ואחרי שהוא עזר לו, הרגשה היא עליונה שאתה רואה שהוא באמת וואו, החיית המשפחה, החיית איזה בן אדם. זה אי אפשר לתאר את זה. ההרגשה של אברהם אבינו בזה שהוא היה רואה את זה, ומכיר את הקדוש ברוך הוא, זה כבר חי בלי פסלים ובלי שטויות. המוח שלו התנקה, וזה, הנה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אב המון גויים, זה הבנים שלו. כל המלמד בין חברות תורה כאילו ילדו. כל המלמד בין חברות תורה כאילו ילדו. אברהם אבינו מרגיש אבא. נותן. חסד? יש לו כוח שלא נתפס. חסד יש לו כוח שלא נתפס. חסד הופך את האדם להצילי ולקרוב לבורא, כי הוא נהיה דומה למי שהמעווה העולם. הוא מתדמה לקונו. מה הוא רחום הפתר רחום? מה הוא חנון הפתר? מה יש יותר חנון ורחום מבעל חסד? תגידו לי אתם.